שמי סטיב בלומברג, אני נפגעתי בפיגוע בדיוק במקום הזה, אשתי נצחה במקום הזה, גם הבת שלי נפגעה בפיגוע במקום הזה. אני אז נסעתי ב-80 וירו אליי. הצטערתי על זה שלא נסעתי יותר מהר. עכשיו בנו לנו כיכר שמכריח אותנו לנסוע לאט, ואנחנו פשוט מטרות כמו ברווזים, יורים עלינו, זורקים אבנים עלינו, חייבים להוריד את הכיכר הזה, כמה שיותר מהר.